ערב ראש השנה תפשין היבט. בספר ראש הישיבה מסופר שבחור בישיבת פונוביץ', בחור דומיננטי, בחור חברותי, בחור מוצלח, שפתאום באמצע החיים, באמצע הזמן, עזב את הכל, כפשוטו, עזב את הכל והתגייס והלך הצבא. מטבע הדברים הבחורים פחות היו איתו בקשר. בחור שהשאיר את התפילין והשאיר את הכיפה בארון בישיבה ועזב הכל, נותק הקשר. הוא נמצא ביחידה, ולחברים החדשים ולסגנון החדש הוא לא כל כך הסתגל, והחברים שהוא השאיר בישיבה ניתקו איתו קשר, וזה מאוד השפע עליו לרעה. הוא מרגיש בודד בעולמו, מאוד קשה לו. אחרי חודשיים אומרים לו שהוא קיבל מכתב מבני ברק. הוא רץ למשרד לקבל את המכתב, ומשום מה לא כתוב שם משפחה בשולח. השולח שמואל, בלי שם משפחה. הוא פותח מכתב קצר, הוא פורץ בבכי. דוד, אני מתגעגע אליך. הייתי רוצה לפגוש אותך. אני מחכה לך. ועדיין אני אוהב אותך. בוא וניפגש. לא שכחתי אותך. בהערכה, באהבה, מצפה לראותך, שמואל רוזובסקי. הראש ישיבה הגדול של ישיבת פונוביץ', הראש ישיבה של כל ראשי הישיבות של הדור האחרון. מכתב של 2-3 שורות. הוא אמר, הערב אני מגיע אליו. עם אישור או בלי אישור. הוא קפצתי מעל הגדר, ואני מחפש טרמפי מרמת הגולן עד בני ברק. וכבר השעה מאוחרת, כבר לפנות בוקר כמעט, אמצע הלילה. ואני חושב לעצמי, יפתחו לי, לא יפתחו לי. ואני דופק ברחוב הרב מלצר, שם התגורר ראש ישיבה. אני דופק קלות בדלת. וראש ישיבה היה באמצע להכין שיעור. הוא פותח לי, הוא רואה אותי, קופץ עליי, מתחבק איתי, מתנשק איתי. ישב איתי עוד כמה שעות עד הבוקר, עד התפילה. סידר לי את הראש מההתחלה. כיום הוא אחד ממרביצי התורה, ממחברי הספרים בירושלים. הוא משפט אחד שכתב לי רב שמואל, איפה שלא הגעת, מה שלא עשית, עדיין אני מחכה לך, אני מצפה לראות אותך, רוצה להיפגש איתך, ואני אוהב אותך, בוא רק תבוא לפגישה. הקדוש ברוך הוא אומר לנו עכשיו, דרשו השם בהימצאו. אנחנו נכנסים לעשרה ימים הכי גדולים בשנה. קראו בי אותו קרוב, אני נמצא פה. רק תזוזו משהו קדימה, קצת תתקרבו אליי, מלכויות, תמליכו אותי, תקבלו אותי כמלך עליכם. לא חוכמה להמליך את הקדוש ברוך הוא על סין ועל יפן ועל סן פאולו ועל כל העולם כולו. הקדוש ברוך רוצה שנמליך אותו על עצמנו, עלינו. זה עבודת היום של ראש השנה, מלכויות. אני לא אשכח, שנה שעברה, חבב באלול תשפ"א, היינו כמעט כל המשפחה חיוביים, ופינו אותנו למלונית קורונה בבית וגן, בית הערכה בית וגן. אנחנו באים לשם, היינו 4 פלוס זוג הורים, היינו 6. שמו אותנו כולנו בחדר של 4, 6 אנשים, הורים עם הילדים, עם 6 מזוודות. אמרנו לה, זה בלתי אפשרי. איך 6 אנשים יוכלו להיות בחדר של 4, אין מקום אפילו לשים את המזוודות, אני לא מדבר לפרק את המזוודות. ולא באנו פה, אמרנו להם, לא ליום ולא ליומיים, זה יכול להיות שבועיים, 3, לא היה עם מי לדבר, אין עם מי לדבר. ואשתי ניסתה
נסכנה להתווכח גם שם עם הפיקוד העורף, גם עם הקאבי, גם עם עיריית בני ברק. עם מי לא? כמעט הגיע עד הרמטכ"ל. יום, יומיים, שלושה, אין עם מי לדבר. אמרנו, תנו לנו לחזור הביתה. לא יוצאים מפה. לפה יודעים מתי באים ולא יודעים מתי יוצאים. הייתה לנו גבות נפש נורא. מאוד היינו בצער מזה. ואני עומד, אני לא אשכח, ליד החלון. חדר לא היה, אבל חלון היה. עם נוף, רואים את יד ושם, את הדסה עין כרם, את הרכבת הקלה למטה. ליל אחד אני עומד ומסתכל. ואני מקבל טלפון. מיהודי צדיק אצלנו בשכונת אור החיים, הרב שלמה וילמן שליטה, מהאברכים החשובים בכולל החזון איש, יהודי צדיק. והוא אומר לי, הרב שייש, רציתי להתעניין משלומך, שמעתי שתיים, רוב המשפחה במלונית קורונה, הוא מתעניין ומתעניין, מאוד יפה, מאוד הערכתי את הטלפון הזה. ואז הוא אומר לי, משפט, אני יכול להגיד לך משהו? ואני אומר לכם, השערות עמדו לי מרוב התרגשות. הרגשתי בת קול משמיים. מה פתאום הוא אומר לי את הדברים האלה? הוא אומר לי, לפני כמה שנים הייתי צריך להיות עם ילד בתל השומר בראש השנה. ואני שומע שיחות מוסר מהגאון רב צבי גרינויז שליטה. ובאתי, שפכתי את ליבי, כך הוא אומר לי לרב שלי. אמרתי, שמע, איזה צורה זה להיות בראש השנה בתל השומר, עשה שבת חחול, אין שם אווירה, הטלוויזיות פתוחות. זה לא זה. זה לא זה. והוא, אתה יודע מה הוא אמר לי? הוא אמר לי שני דברים. יותר חוכמה להמליך את הקדוש ברוך הוא לבד, לבד, בבית חולים, ולהגיד השם מלך, מאשר לצוק ביחד עם 400 יהודים ביחד בבית כנסת השם מלך. להמליך את הקדוש ברוך הוא לבד, בבית חולים, בתל השומר, ולהגיד בלי לצוק, לבד, השם מלך, זה יותר גדול של סחה ואווירה, שאתה ביחד עם 400 אנשים צועק, השם מלך. ב', כשאתה מאמין שמי ששם אותך בתל השומר בראש השנה זה השם יתברך, ושיש לזה תכלית, זה לא במקרה. הקדוש ברוך הוא שם אותך פה, וככה הוא רוצה שיראה הראש השנה שלך השנה. זה מה שהוא רוצה. זה לא מקרי. זה תוכנית מוגדרת ומסודרת להשנה. ככה הקדוש ברוך הוא רוצה את הראש השונה שלך. שתהיה בתל השומר לבד, בלי אווירה, בלי סחף. זה היסוד של מלכויות. זה נקרא להמליך את הקדוש ברוך הוא, לזכור, לחיות, שאין עוד בלבד עוד. להיות עבד נאמן לקדוש ברוך הוא. מה זה עבד? להשתעבד. אתה משובד למלך. גם כשנדמה לך שאתה מפסיד דברים, וגם כשזה לא נוח, וגם כשזה קשה, אתה נכנע לרצונו יתברך. הוא המלך, והוא הקובע, ואני כפוף אליו, ומתבטל אליו, ומקבל את רצונו יתברך, אם אני מבין או לא מבין, אם נוח לי ולא נוח לי. זה היסוד של מלכויות. ואז אני אומר לעצמי, הרב שייש, יפה מאוד להגיד רשות. אבל למה אתה כועס על כל העולם? זה לא החפק, ולא פיקוד העורף, ולא עירת בני ברק, ולא מקבי. זה הקודש ברוך הוא שם אותך עכשיו בטסט. בראש השנה תשפ"א. אתה לא צריך להתפלל באויל יעקב אליה לפני העמוד. תהיה פה, ואתה במלונית. ואתה בחדר של 4-6 אנשים עם 6 מזוודות. וככה קודש ברוך הוא רוצה לראות איך אתה ממליך אותו. אם אתה נכנע אליו, אם אתה מקבל את זה, ואם אתה מבין, ואם אתה מבין אם נוח או לא נוח, אם אתה מבין שהוא שם אותך ככה, וככה הוא רוצה שתמליך אותו השנה. וזו הזדמנות של פעם בחיים. לא תמיד יש לך כזה ראש השונה. זה נקרא להמליך את הקודש ברוך הוא. באותו רגע הפסקתי לחוס. וקיבלנו את זה, אני ואשתי, וברוך השם, מיד הסתדרו העניינים, וקיבלנו עוד חדר. אבל גם אם לא היינו מקבלים עוד חדר. אבל הבנו מה זה להמליך את הקודש ברוך הוא. זה העיקר של מלכויות. בארצות הברית, לפני שנים,
אולי 20 שנה. יש ארגון חסד מאוד גדול בארצות הברית, משהו מעין, לא קשור, מעין כמו עזר מציון, לא קשור לעזר מציון. הם החליטו לעשות מחירה סינית, מחירה סינית כדי להכניס הכנסות לארגון הזה. ועלה להם רעיון, הם נקשו לנשיא ארצות הברית ביל קלינטון ואמרו לו, האם כבודו מוכן לתרום לנו 10 דקות מהלוס שלו? יש לנו ארגון חובק עולם בכל ארצות הברית, 10 דקות. ומה תעשו עם 10 דקות של הנשיא? אמרו, אנחנו יודעים שהלוס שלך מאוד צפוף, אבל תדע לך, מ-10 דקות האלה נתרגם את זה למיליוני דולרים. הוא שאל, איך עושים את הקוסמות הזו? לקחת 10 דקות לתרגם את זה למיליוני דולרים. אמרו, יש לנו מחירה סינית, עושים הגרלה, נעשה כרטיס. שמי שזכה בכרטיס הזה, זכה לביקור של 10 דקות של נשיא ארצות הברית אצלו בבית. וזה יהיה הכרטיס. יקנו את זה בכל ארצות הברית. וככה באמת זה פעל, זה עבד. קנו את זה הרבה מאוד. אבל, למזלו, מי זכה בכרטיס? אברך חשוב משיבת ליקווד. אברך חשוב, תמיד חכם. הוא חושב על עצמו, מה אני אמור לעשות עם הנשיא? איך אני אמור לקבל אותו? איזה כיבוד אני צריך לשים לו פה? מה, לשים לו פה רוג הלך? לא מתאים. צריכים לעשות, להשקיע, לעשות צעודת שלמה בשעתו. אין לי את האמצעים. אין לי את הזמן, אין לי את היכולות, אין לי את הסבלנות, אין לי את הכוח. מה אני אעשה? אבל איפה שיש תורה, יש חוכמה. יש הכל. הוא עלה לרעיון מבריק. שנשיא ארצות הברית שהיה בחור בצבא האמריקאי, הוא מאוד מוזיקלי. הוא מאוד רגשי. והיה איזה שיר צבאי שהוא מאוד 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 אהב. אז הוא והארגון שכרו את הכנר הכי גדול בארצות הברית, ואמרו לו, תקשיב, אנחנו עוצרים אותך לשיר אחד 10 דקות. נביא לך גם להקה שתגבה אותך. ברגע שהנשיא נכנס לחדר, לבית, אתה מתחיל בשיר הזה. וחתמו איתו חוזה. שכר גבוה מאוד. אבל אם במידה והנשיא יוריד דמעות, אתה מקבל כפול ממה שאנחנו קובעים אותך קבענו איתך. והכל כתוב בחוזה. וה-FBI הגיע, ובדקו את הבית, ואישרו אותו, בדקו, הכל בסדר, עבר את כל האישורים, והנשיא דופק בדלת. פותחים לו, מקבל אותו הכאה, אותו יהודי, אותו אברך, עם הכנה. והכנה מתחיל לשיר את השיר הזה, והלהקה מגבה אותו, והנשיא מתיישב בסלון, והוא מעלה אותו, מעלה אותו, עד הרקיע השביעי, מכניס אותו לתוך האווירה, מרגש אותו, מרגש אותו, מרגש אותו. אחרי 8 דקות, רואים נצנצים בעיניים שלו, העיניים שלו בורקות, העיניים שלו נוצצות, רואים דמעות בעיניים, ואז הוא מסמן לאותו אברך, לאותו כנר, שעשית את זה. נשאר דקה 2 לפגישה. אומר הנשיא לאותו אברך, תקשיב, יכלת לקבל אותי בסעודה טובה, עוגות, פירות, לא חסר לי, אבל ריגשת אותי. השקעת בי. אני מבין בדיוק מה הלך כאן. כמה מחשבה, איך אפשר לקבל אותי יפה? איך אפשר להפתיע אותי? איך אפשר לשמח אותי? איך אפשר לרגש אותי? גם השקעה של מחשבה וגם שביצוע מדהים. אני מבין את כל מה שהלך לפני. ואני רוצה עכשיו להפתיע אותך. השקעת בי? ריגשת אותי? קיבלת אותי בשמחה ובאהבה? אני עכשיו רוצה להפתיע אותך. הוא מוציא לו מהכיס כרטיס קטן של הנייד האישי שלי. מספר חסוי. יש לך את זה לשנה. אם תצטרך משהו במהלך השנה, אל תתבייש, תתקשר. ואני אשתדל לתת לך את זה. המלך מגיע, ראש השנה, פעם בשנה. הקודש ברוך הוא מגיע, דרשו השם בימצאו. קראו בי אותו קרוב. אפשר לקבל אותו, בסדר, איכשהו ככה יבש. אבל אפשר לקבל אותו באהבה, בשמחה, ברוממות. שמחים איתך אבא שאתה מגיע. אנחנו זזים קדימה, מתקרבים, מקבלים את המלכות שלך.
משתבדים אליך קצת יותר, עם איזה קבלה טובה בבן אדם למקום, קבלה טובה בבן אדם לחברו, זזים איזה פסיעה קדימה, נהיה יותר טובים רבונו של עולם. בשנה תשפ"ב נהיה קצת יותר טובים. לא רק רימונים ותפוחים ועוגות דבש, אני לא מזלזל בזה, אבל לא, לא זה העיקר. אנחנו ממליכים אותך, מקבלים אותך אבא, שמחים איתך. מי ששמח עם הקודש ברוך הוא, הקודש ברוך הוא ייתן לו שנה טובה ומתוקה. אבל קודם כל, אנחנו, ויתנו לך כתר מלוכה, שנזכה לתת הקודש ברוך הוא כתר מתוך שמחה, מתוך התלהבות, ואז הקודש ברוך הוא ייתן לנו בעזרת השם שנה הרבה יותר קלה, הרבה יותר שמחה, ובעזרת השם, השנה, השנה של כל השנים, שנזכה לקבל את פני משיח צדקנו בשנה הבאה עלינו טובה בשערי ירושלים.